היי. היי. מה אתה עושה? אתה יודע, סתם צ'ילין. היית רוצה שאני אפסיק את זה ואכריח אותך לעשות משהו שלא בא לך לעשות בלי לשאול אותך? לא, יפי, בוא, הולכים להרביץ לילדים אחרים. סדנות, נראה לי זה משהו שכל ישראלי חווה, אם זה מרצון אישי, שכנראה שלא, או מאמא שלך שרצה שתרביץ את הדם שלך קצת בפעילויות שממש אין לך כוח אליהן. או כל דבר, רק תעשה משהו עם החיים שלך חוץ מלאכול חול ולנשום ולישון. נראה לי הם סתם מקנאים, אני לא מאשים אותם גם. אם אני הייתי רואה מישהו שהעונש שלו זה להישאר בחדר עם מיטה רכה ונעימה כל כך, אני גם הייתי מקנא קצת. קיצר, הרבה סדנות שהייתי בהם כילד. הכל התחיל, נראה לי זה היה בקיץ של כיתה ב', שהייתי עם חברים בבריכה, אתם יודעים, עושים כיף עם חברים, משחקים בכדור, צוללים לחצים האלה שזורקים אחד לשני, משתינים בבריכה, אתם יודעים, כל מה שהילדים בכיתה ב' יכולים לעשות. עכשיו, זה לא היה בריכה רגילה, היה שם גם כל שבוע סדנאות, כמו כדורגל, כדורעף, קראטה וג'ודו. למזלי ההורים שלי לא רוצים שאני אהיה עד כדי כך פרודקטיבי, אז הם רשמו אותי רק לג'ודו. אני, כמו שאתם יכולים לנחש באיך שאני מצויר פה, לא באמת הטיפוס הדוקר נודר. ואם כן, יש מלא כיסאות כתר בבריכה, אז למה אני צריך ג'ודו אם אני יכול פשוט להשתמש בכיסאות כתר האלה, כמו כל בת ימי טוב. אז בסדנה הזאת לימדו בני 7 איך להילחם, וכולם שם רציניים כאלה, יש להם פייט נגד סולס בוס לעשות ולהתכונן אליו. אתם בני 7, הקרב הכי גדול שלכם זה עכשיו שאתם הולכים לישון. סתם, זה כנראה כדי לעשות פלקס לבני 7 אחרים, אני פחות הייתי בקטע של זה. אז לא כל כך ניסיתי שם, הרבצתי לשק אגרוף פה ושם, אבל לא באמת הקשבתי למדריך. שבועיים שכל כמה ימים הייתי הולך לזה ועושה אותי מתעניין, עוברים, ואז פעם אחת המדריך אומר, אוקיי, עכשיו תתחלקו לזוגות. ישר לדעת שנדפקתי, אז חיפשתי דרך להתחמק מזה או למצוא מישהו שנראה חלש כמוני, אבל המדריך בעצמו אומר לי, בוא, יש לי שותף בשבילך. והבן סונה הזה צירף לי איזה טיירון אחד, ילד עצום כזה שבאמת השקיע בג'ודו ולמד. זה באמת, אני לא מבין איך המניאק הזה ראה אותי, סתם חלש לו שמרביץ שק אגרוף, אפילו את זה הוא לא מצליח לעשות טוב. ואמר, כן, אליו את ג'רום הזה, שהוא הטופ שלנו. לא יודע איך הוא עשה את זה, לא יודע מאיפה השיקול הזה הגיע, אבל אפילו לא שנייה אחרי שהוא אמר צו, הוא הביא לי מכה חזקה רצח לבטן, הוציא לי את כל האוויר, וישר נוקאוט. הייתי מובס וגמור מזה, חזרתי הביתה, ישר ההורים שלי ראו את זה וסיימו את השתתפותי בג'ודו. ייי! אבל ממש עד אחרי זה מצאנו פעילות חדשה לזרוק אותי אליה. היה איזה, לא יודע, אם לקרוא לזה מתנס? אדם מקום עם הרבה פעילויות כאלה, כמו אתלטיקה, שחייה, D&D וכאלה. הסוג של מתנס. עכשיו, לעומת הג'ודו שהייתי לבד בזה, הייתי באתלטיקה. הייתי עם שני חברים קרובים שלי, דווקא בפעילות הזאת מאוד נהניתי, כי זה היה סתם לרוץ ולדבר ולשחק עם חברים. והכלי זה עזר לי לתקשר עם בני אנוש אחרים. דווקא הייתי איזה שנה בזה, לעומת הג'ודו שהייתי שבועיים. גם כי זה היה נוח להורים שלי לזרוק אותי באיזה בניין עם כמה פעילויות, כי גם ניסיתי שם הרבה דברים חדשים שגרמו להורים שלי לחשוב שהם מחנכים את הילד שלהם נכון. וגם מרביץ לחברים שלי המגבות, אז זה היה ווין ווין. עד שיום גורלי אחד, כבר באמת לא היה לי כוח לבוא לשם יותר, אז בפעם האחרונה שבאתי לשם, שזה שהייתי לבד, כי שני החברים שלי כבר עזבו, וגם חלאס, כמה זמן אני יכול לעשות את זה? זייפתי שנפצעתי באיזה אימון כדי לסיים את זה, מעשה של ילד קטן ומניאק טיפוסי. אבל וואלה, תגידו מה שתגידו, עשיתי ביצוע פנומנלי. לפחות כמה שאני יכול לזכור, איזה ילדים בכניסה שרצו להיכנס, לראות איזה פלאים מחכים להם במקום הזה. במתנס! ואני יושב שם ובוכה בחוץ, תראו שעיניי ראו. תראו את סבלי ילדיי, ראו ואל תיכנסו למקום זה ילדיי. תוך כדי שאני יושב שם מולם גמור. לא מפתיע שנראה לי חלק מהילדים שקיבלו PTSD וטראומות. אמרו להורים שלהם לא לנסות את המקום הזה, אפילו ואחר כך שההורים שלי הגיעו ואספו אותי, שכנעתי אותם שלא צריך לבוא, לא צריך את זה יותר, לא צריך לבוא לפה. וזהו, לא הלכתי לשם יותר. עכשיו שאני כותב את זה אני רואה שהייתי ילד פוסי. כאילו, נראה לי זה גם היה עובד בלי הזיוף ובלי הטראומות לילדים הקטנים האחרים, בזמן שעוד הייתי במתנ"ס, בקיץ הבא, כאילו כתה ג', הייתי גם בסוג של פעילות של הכנת עוגיות כאלה. מכינים כמו כאלה שמכינים בקריסמס העוגיות שהכינו שם. אבל אנחנו בארץ הקודש, אז זה היה טיפה מפתיע שעושים דברים כאלה. אבל עדיין, זה היה בקיץ שעשינו את זה, זה היה בקיץ שבו פוקימון גו היה עוד ביג דיל. אתם יודעים, המשחק מובייל הזה שאומר לכם להסתכל על הדרך. כמו שנשמע טיפה חשוב שהולכים בדרך. קיצר, אז זה היה השיט שכולם היו בו.
אז אני כמו כבש, הלכתי עם העדר והייתי גם בתוך זה. בדרך שאנחנו לפעילות אנחנו קולטים שיש פאקינג צ'אריזארד על איפה שסדנה נמצאת, אז אני והוא מתים מהתרגשות. בטח ההורים שלנו הרגישו, אוי, איזה כיף, עשינו משהו שהילדים שלנו שמחים, והם כאלה מתרגשים מהעוגיות שנכין שם. ושמה שזה היה באמת זה, תוציאו אותי מהמכונית הזאת בני אנוש, יש לי דרקון כתום נדיר לתפוס עכשיו. שיצאנו ישר עמדנו מחוץ לסדנה, איפה שהצ'אריזארד היה, מנסים לתפוס אותו. בזמן שחיכינו שהפעילות תתחיל, כי הגענו ממש קצת לפני, ובה אני מתכוון, פשוט הגענו בזמן, פשוט הם התעכבו, כמו כל דבר בישראל. ואז שזה התחיל, אני והוא עדיין מנסים לתפוס את הצ'אריזארד, כי הצ'אריזארד לא רצה להיכנס. עכשיו, לא נעים אחי, כבר התחילה הפעילות, אז גוררים אותנו פנימה, ששם כבר רצו להעיף לנו את הטלפונים, כי שחקנו משל ההורים שלנו. לא לנו טלפונים, אז עסקנו משל ההורים שלנו. לא יודע, זה סטנדרטי מעליכם, אבל זה שלנו. בדיוק שלקחו לי, ברח הצ'אריזארד, בדיוק שלקחו לי את הטלפון, והוא תפס את הצ'אריזארד, שמאוד הוריד לי את המוד, כי אז זה היה פלקס פסיכי. אבל לא היה לנו יותר מדי זמן לדבר על זה, כי הגיע הזמן לעשות לוק אין. כן, אני אכין את בית העוגיות המתוקות הכי טוב במזרח התיכון. חבר שלי גם עמד יפה בקשיים האלו, ועוד כמה אחרים היו כאלה שסתם באו להרוס, כי לא הייתה השגחה C. הבעיה הייתה שהיינו עם עוד ילדים תחרותיים. זה לא שזה היה תחרות אפילו, פשוט לא יודע, זה הרגיש כזה רציני שיש לחץ. חלק לא לקחו ברצינות האמנות הזאת, טיפשים. זה רק מקרב אותי יותר לבית העוגיות הכי טוב במזרח התיכון! במושב כזה. אפילו שההורים היה שלב כזה שניסו להרוס בזמן ההכנת עוגיות, ואני רואה את חבר שלי, והוא עומד עדיין יציב, ואמא שלו השגיחה על שלו, ושלי, אצלי באו להרוס. אם תבוא לפה ילד, אני אוסיף את מיץ הלימונדה שלי שהכנתי מהבית, נראה אותך בה! סתם, לא יכולתי לעשות את זה. אפילו אם ממש רציתי להרוס את בית העוגיות, אבל אני סטרייט אפ לא הרבצתי לו. גם כי מן הסתם לא ידעתי, אתם שמעתם מה קרה בסדנת הג'ודו, אבל הרחקתי אותו מיצירת האמנות שלי, ואז אחרי איזה חצי שעה של מה שהרגיש כמו הרכבה פרקטית ואינטלקטואלית וארכיטקטית, יצאנו, אני והחבר שלי, עם 2 בתי עוגיות יפים, ולא הרוסים. ראיתי הרבה אנשים שיצא להם ממש יפה. הבנתי שהפרס האמיתי הוא לא הבית עוגיות הכי יפה במזרח התיכון. אולי הפרס האמיתי זה החברויות שהשגנו, אם זה מללמוד שמירה, קורס ארכיטקטיה וללמד ילדים לשמור מרחק. לא, החוויה האמיתית הוא החברים שהשגנו עד כה. אתה עדיין חייב לי את הצ'אריזארד הזה, אז קדימה, תביא אותו. קדימה. נו, יא בן שר! וואו, זה הרבה סדנאות. יש עוד כמה סדנאות שהייתי בהם, כמו תיאטרון ותנועות נוער מן הסתם, שזה לא סדנה, אבל אפשר להחליק את זה בסוג של. אז אם אני ארצה את חלק שני אני לגמרי יכול, אבל לא נראה לי בזמן הקרוב, כי זה מספיק לדבר על פעילויות שעשיתי בסרטונים האלה, אז אם תוכל לעשות סאב ולייק זה יהיה נחמד. לא חובה מן הסתם, אבל אני סתם רוצה לפזר את זה שם. ושיהיה לכם יום טוב.